شلون لما يتسيت نتصايد تميد مبيت يسود كل يسود كل حقين أفلو يسود شبات זכר יציאת מצרים, תשובה כי זה יום הולדת שלנו, כלומר יום הולדת של העם. יש להבין שאנחנו עם ולא אוסף של יחידים. השולחן הזה הוא אוסף של חלקים המוברגים יחד, אבל גוף האדם הוא אורגניזם שהכל תלוי בכל. הכל מחובר ומאורג ומסורג יחד. זה המובן של עם. וזה יסוד כל התורה כולה וכל ארץ ישראל וכל חיינו ההיסטוריים. ויש לזכור זאת במיוחד בעיתות מחלוקות שיש בינינו. היו מחלוקות, יש מחלוקות ותהיינה מחלוקות. אבל מעבר לכל, ולפני הכל, ואחרי הכל, ובתוך הכל, אנחנו עם אחד. מי שאינו עם, איתנו, אלה הם אומות העולם. כל הכבוד להם, אבל הן אינן אנחנו. אנחנו עם אחד, מאוחד, ומתוך כך, אנחנו אוהבים אחד את השני, ומחוברים אחד לשני, ושום דבר לא יעיב את האחדות הזאת. שלום.